טוב, אחר הצהריים טובים לכולם. בואו בכבוד. אנחנו הולכים לדבר על הפשרת ועשיית קרח בשבת, ושיעור הזה יעסוק בהמון המון המון מקרים מעשיים. זה שאלות, חלקם ראיתי אותם, חלקם נשאלתי עליהם, חלקם אישית נתקלתי בהם בשבת. ננסה לעשות ככה עקרונות, ומהעקרונות לצאת להמון דוגמאות מעשיות, הלכה למעשה, בעזרת השם. אז קודם כל, יסוד הדין של איסור עיסוק קרח בשבת נמצא במסכת שבת, במקור מספר אחת, ואין מרזקין. יש גרסה שאומרת אין מרסקין, מרזק או מרסק, לא את השלק ולא את הברד בשבת, בשביל שיעזובו מימד. תמיד כשאני רואה את המשנה הזאת, אני נזכר בחבר שלי שפעם הוא הכין בובת שלג, היינו פה בשבת, בשמירה, הוא עשה בובת שלג, ואז אחרי שהוא עשה כל השמירה בערך במשך 8 שעות, אמרתי לו את המשנה הזאת, והוא התחיל להחביר יותר מהשלג. כן, כתוב במשנה, אין מרזקין לא את השלג ולא את הברד בשבת בשביל שיעזובו מימיו. כשאתה מכין בובת שלג, אתה גם מרסק. רק שזן אומר, יכול להיות שהשאלה אם הריסוק הזה הוא אסור בשביל שעזור מומה. השאלה היא איך שהוא בנה את הבובת שלק. לפעמים אתה צריך פה קצת לתת מכות, קצת זה, בשביל. אתה אומר, הוא לא עשה את זה בשביל המים שיוצאים. יפה. אבל נותנו לתוך הכוס או לתוך הקערה, ואינו חושש, אתם רואים, כאן מסתיים הפרק. אדרן הלך באמת אומני. כן, ככה מסתיימת המשנה והגמרה. והשאלה הגדולה, מה אתה? מה הסיבה שאסור? לפני שאני אגיד מה הסיבה, אני רוצה לציין שהשולחן ערוך בסימן שין כף. איך אנחנו יודעים מה זה סימן שין כף? יש לנו ראשי תיבות, יש לנו שין י"ח, זה שיהיה יותר חם, דיני בישול. שין י"ט זה דיני בורר, שיהיה יותר טוב. ושין כף זה שיהיה קבץ'. דיני סוחט, ככה אנחנו זוכרים שדיני סחיטה לעולם לא נשכח, זה נמצא בסימן שין כף בשולחן ערוך. ככה פוסק השולחן ערוך, השלק והברד אין מרסקים אותם. אז אסור לרסק או שלק או ברד, כן? למה? מה כתוב? כמו שדייק זן הנכון, לשבם לחתיכות דקות, כדי שיזובו ממם. זאת אומרת, המטרה היא כל מה שאסור, זה בכדי לשתות את המים. אסור לקחת שלג, לקחת ברד בשביל לרסק. מה הטעם? 3 שיטות בראשונים. שיטה ראשונה, רש"י על הגמרא, במקור 2, מה זה כדי שיעזובו ממיו? משום דקמוליד בשבת ודמי למלאכה שבורא המים האלו. שמעתם רבותיי? בואו בכבוד, חזק אותם בדפים קצת. בסדר? אומר לנו רש"י, מה הסיבה שאסור לרסק או לרזק ברד או שלג בשבת? משום דקה מוליד, חבר'ה, זה נקרא איסור מוליד. מה זה מוליד? מה זה אישה שמולידה? יוצרת פה משהו חדש. אז למה זה דומה למלאכה אם אני מרסק ברד? זה בעצם, אני, מה שנקרא בפיזיקה, אני שינוי מצב צבירה. אני הופך ממוצק לנוזל. לכן זה דומה למלאכה, זה לא מלאכה. זה לא שאתה עכשיו, מה עושה? תנו לי מלאכה בשבת. זה לא שאתה מבשל, זה לא שאתה זורע, זה לא שאתה בורר. כן, גם בורר זה שאלה מה המלאכה שמה. דוגמה לא טובה. זה לא שאתה מה? איזה עוד דוגמאות של מלאכות יש לנו בשבת? נו, משנה בעין ג', מתקן מנה, בונה. אני לא בונה פה עכשיו משהו, אני רק מה? מרסק את הברד. מה כבר עשיתי? לכן אומר לך רש"י, זה דומה למלאכה. איזה מלאכה? מוליד. על ידי המעשה שלך, אתה מוליד פה משהו חדש, שבורא המים האלה. אין הכוונה של רש"י שבורא, כי בורא יש רק אחד. קודשא בריחו. כן? אלא הכוונה היא שאתה מייצר פה משהו חדש, עד כאן סוף רש"י. הרמב״ם מבין שיטה אחרת. שיטת הרמב״ם, זה נמצא לפניכם במקור 3.
אומר הרמב״ם, כבשים ושלקות שסחטם. הנה הוא לוקח ירקות ואני כובש אותם. שלקות זה דברים כבושים. נגיד, מלפפון חמוץ. ומה אני עושה? סוחט את זה. השאלה היא למה אתה סוחט את זה? אם זה כדי לרקח את הגוף סתם בשביל מה? שלא יהיה לך את החמיצות שלה. מלפפון. זה מותר. כי זה לגופן, לתורה. אבל אם אתה מרסק, אתה רוצה את המים, זה אסור. ממשיך הרמב״ם, באותה נשימה רבותיי, והם מרסקים את השלג שיזובו מימיו. What's the connection הרמב״ן between כבשים ושלקות של שחתן לבין מרסקים את השלג שיזובו מימיו? מה הקשר? אז למה אסור לרסק שלג לפי שיטת הרמב״ם? או לרסק ברד? עוד מעט נראה איגלו בלאז. למה אסור רבותיי לעשות דבר הזה? משום סחיטת פירות שהם עומדים למשקה. זה גזרה. סחיטת פירות שהם עומדים, נגיד זיתים, ענבים, אתם מסכים איתי שהם עומדים למשקה? כן? זה... אם אני אקח עכשיו ענב ואני אסחוט בשבת, איזה איסור אני עובר? דאורייתא של סוחט. דאורייתא. גזרה משום האיסור תורה, מה אומר לך הרמב״ם? גם את השלק אסור מה? לרסק. זה לא איסור תורה, אבל זה גזרה. משום שחיטה של פירות של מה? שעומדים למה? למשקה. זה דומה, אומר הרמב״ם. בסדר, אפשר להתווכח על הדמיון. אבל עד כאן שיטת הרמב״ם. מובן? שיטה שלישית ואחרונה, שיטת בעל התרומה. אשכנזי וספרדי? יפה מאוד, הוא היה אשכנזי, כן, אומר לנו בעל התרומה במקור 4, והאיסור משום נולד דאורייתא, וואה, ריסוק שלג יש בו איסור נולד, אז בואו נסכם את שלושת השיטות, מוליד, רשי, רמב״ם, גזירה של שחיטה, של שחיטת פירות שעומדים למשקה, ושיטה שלישית, שיטת בעל התרומה של איסור נולד. בואו נראה בשולחן ערוך ונחפש את מי הוא פסק. בואו נראה במקור 5, אומר לנו השולחן ערוך, השלג והברק אין מרסקים אותם, מה זה מרסקים אותם? לשבר אותם לחתיכות דקות כדי שיעזרו מימיו, אבל נותנו לתוך הכוס של יין או של מים, ומה קורה לו? לברד או לשלג? נימוח מאליו, הוא נמס, ואינו חושש, אין בעיה. חבר'ה, זה בדיוק, רגע. אז איזה, את מי, נו, תגידו לי אתם, איזה ראשון פסק השולחן ערוך? ברור, נכון? הם מרסקים אותו. רבותיי, הוא פשוט ציטט את המשנה. לא ברור את מי הוא פסק. קטע כזה. לא כתוב. תסתכל בבית יוסף, מה קורה שם בבית יוסף? הביא לנו שתי שיטות. הביא לנו את רשי והביא לנו את הרמב״ם. אז אני אתן לכם את התשובה. או שהוא פסק את רשי או פסק את רמב״ם. או פסק את שתיהם. אין לי מושג. לא יודע מה פסק את שולחן ערוך. מה שכן אני יודע, שהרמ"א פסק במקום אחר את איסור נולד. לכן לרמ"א, לבני אשכנז, טעם האיסור יהיה משום נולד. זה לא נמצא פה שאתה חמקר את הכוס? יפה, אתה שואל שאלה נפלאה, למה הרמ"א לא כתב את זה פה? וואי, זו שאלה, כמה... כל הבעיה היא שאתה עושה, אתה פועל, זה מה שאמר לנו רשי, אתה מוליד, אתה מה? אתה סוחט, אבל אם זה זב מאליו, אין איסור. או, מוליד זה אתה מייצר בעצמך. נולד זה גם אם זה נוצר מעצמו יהיה אסור, כן, במובן מסוים זה ממש מחמיר. רוצים לראות את הדוגמה של נולד? תראו במקור 6, אנחנו מדברים פה, שולחן ערוך אומר מותר לתת אינפנדה כנגד האש. מה זה אינפנדה? אינפנדה זה פשטידה שיש בה שומן, פשטידה בתוך עם שומן, מותר לי לתת אותה בשבת כנגד האש, במקום שהיה צולדת בו. רגע, מה יקרה לשומן? ינאי, מה יקרה לשומן? נמאס. ואף על פי שהשומן שבא, שנקרש, כן, שומן קרוש, מה יקרה לו?
נימוח, לפי שולחן ערוך אין בעיה. אומר הרמ"א, אתם רואים? אומר הרמ"א בהגה, מעל 45 מעלות, יענו בישול. זה הלכות בישול, שי"ח, אמרנו שיהיה יותר חם, כן, דיני בישול. כן, ומה אומר הרמ"א בהגה? וכל שכן קדרה שגרוטב נקרא שהשומן שנימוח אינו בהן זה שרי, ויש מחמירים ונהגו להחמיר. מי הוא במקום צורך? יש לסמוך על הסברה הראשונה. למשל, מישהו שאל אותי שאלה שאני שאלתי השבת, היה לו שומן קרוש על אוף, האם מותר לו להוריד את השומן קרוש בשביל זה? אמרתי לו, קודם כל, אתה בוסקילו או בוסקילוביץ? אתה אשכנזי או ספרדי? אז הוא אמר לי, אני אשכנזי. אמרתי לו, עכשיו אני מבין את השאלה שלך. כי אם הוא הספרדי, אז היה מותר לו מה? שומן קרוש, אין בעיה לשים. אין איסור נולד לבוסקילה. כל הבעיה של איסור נולד זה לבוסקילוביץ. אמרתי לו, את הרמ"א שאומר, את הרמ"א והמשנה ברורה שמסביר שבמקום צורך מותר, משביר המשנה ברורה מותר גם לכתחילה במקום צורך. אם יש איזה מקום צורך או משהו כזה, אז מותר. הבנתם רבותיי מה זה? אז נולד, זה, אתה לא עשית שום מלאכה. אף על פי כן מה? אסור. מוליד שאתה עשית פעולה. אז הנה למדנו את היסוד. זה בגדול, זה כל הסוגיה. עכשיו בואו נוריד את זה לפסים מעשיים. אני רוצה לרסק עכשיו משקה קפוא. יש היום משקה קפוא שנמצא בתוך ניילון, מה שנקרא איגלו בלאז. כן? אלה, זה. שלוקי. עכשיו אני אעשה את זה דרמטי. איגלו, כן? אתה מרגיש בתוך איגלו, כן? רבותיי, השאלה היא מותר עכשיו לרסק את זה. מה אתם אומרים לאור התוצאות שאמרנו, שולחן ערוך, רמ"א? אני שומע אתכם. אתה אומר כדי שיצא, יאנו, אתה אומר well done בעולם האמת. כאילו, ברור שאסור. מסכימים עם מושי? אתה לא משנה את המצב, זה עדיין נשאר קרח. הוא אומר, עדיין נשאר קרח. אבל זה לא נכון. לא נכון. כשאתה ממשמש אותו, קרח קצור. אבל אתה תמיד התנמש, שוב. הרב, מה אני אומר? אתה אומר פתרון לבני ספרד. זה מה שאתה אומר. אז בואו נתחיל לדרדר את המציאות. דבר ראשון, יצא לי משפט לא טוב, אבל זה הכוונה, כן? יאללה, מה זה לדרדר את המציאות? יאללה, להוריד אותה למציאות המעשית. בפשטות, אם בן אדם לוקח איגלו ומסרק אותו לכל אורכו, זה אסור לעשות את זה בשבת. למה אסור לעשות את זה? כי אתה עובר בין לפי שולחן ערוך שפסק, או את הרמב״ם או את הרש"י, ובטח גם לאיסור נולד. אבל אם אני מרסק, רבותיי, רק את החלק העליון, זה מה שהרבה אנשים אוהבים לעשות, מה לעשות? ריסוק רק בה, הוא פותח את זה שיהיה לו מספיק זווית בשביל לאכול, ואז מה? ואז הוא מרסק את הדרך העליון. חבר'ה, אם אתה מרסק תוך כדי אכילה, זה דרך אכילה. דרך אכילה מותר, ואני יכול לתת עכשיו עשרות דוגמאות במלאכות שבת, שדרך אכילה מותרת. בסדר? לכן, ידידיי היקרים, אגב, יש, לא הבאתי לכם את זה, אבל יש בית יוסף ויש רמ"א מפורש בדיני סחיטה, שסחיטה דרך אכילה מותרת. אפילו על מלאכת סחיטה. לכן אם אני עושה את זה, רבותיי, אם אני מרסק, אם אני מרסק את מה שאני אוכל עכשיו, זה מותר. נגיד, אני בא, נותן איזה ריסוקון ותן ביס. לא מרסק ממתין עכשיו 5 דקות ואז אוכל, זה לא דרך אכילה. בסדר, מרסק ואוכל. דרך אכילה לא נקרא מלאכה, יש את זה בהלכות בורר, בביאור הלכה, יש את זה בהרבה מקומות. בסדר? מה זה? אם זה לא דרך אכילה, כן, אבל זה דרך אכילה היום. אני חושב. לרסק את החלק, איך אני יודע אם זה דרך אכילה או לא? אם אתה מרסק את החלק היום, אתה מרסק לכל הקרוא. אתה אוכל את הקרח עצמו, אתה מרסק אותו עם השני. הכוונה היא שאתה מרסק ואתה אוכל תוך כדי ריסוק. אתה מרסק ואתה אוכל. מרסק תוך כדי ריסוק. אני לא חושב צריך להגדיר דרך אכילה, אני לא חושב שצריך, דרך אכילה זה מוגבל. מה דרך אכילה שרוב העולם עושים?
אם אתה מרסק רק את החלק העליון ואוכל אותו תוך כדי ריסוק, כך דרכם של בני אדם. הכוונה היא גם ילדים קטנים, ויש גם מבוגרים שהם עדיין ממשיכים להיות ילדים קטנים, וכן, מרסקים את זה דרך אכילה, זה ככה עושים, אני חושב, דרך אכילה מותר. אם אתה מרסק את מה שאתה אוכל עכשיו, אין בעיה. בסדר? כן. הנה, הנה, אני מגיע לדוגמאות למעשה. הוא מתחיל לדבר איתנו כבר על מגשים. לאט לאט, נגיע גם לכוס. האם מותר בשבת למלא מים במגש שמיועד ליצירת קוביות קרח? מה אתם אומרים? מותר או אסור? לפי מה שלמדנו, חבר'ה, זה מה שעושים בחצי מבתי ישראל. מה עושים? במיוחד בשבתות קיץ. לוקחים את המתקן ושמים. מתי שמים? בלילה, כדי שביום יהיה מה? קרח. אתה אומר, צורך בתור שבת מותר. צירת קרח בתור שבת מותר. למי זה מותר? יפה. אופה. זה מותר לבני ספרד. Why? Because לבני ספרד אין כמו שמותר לי להפשיר קרח, גם מותר לי מה לעשות? אין הולד. מותר לי מה? לעשות. אבל לבני אשכנז, רבותיי, מה הדין? מה למדנו באינפנדה? לבני אשכנז, מה אסור? יש איסור של? יפה, יש איסור להפשיר, גם אם אתה לא עושה מעצמך, אתה מוליד פה משהו חדש, אבל גם בני אשכנז למדנו שבמקום צורך, יהיה מותר. תנו לי דוגמה של מקום צורך לבני אשכנז. אינון, תן לי דוגמה למקום צורך לבני אשכנז. מקום צורך בשבת. כן, בשבת, מקום צורך של? מקום צורך, דוגמה הכי פשוטה, רבותיי. לא, אנחנו צריכים עכשיו קרח. איך יכול להיות מקום צורך בשבת? למה צריכים קרח? רבותיי, דוגמה הכי פשוטה. יש חמסין. יש חום גדול בבית. אז במקום צורך, מותר גם לבני אשכנז להכין קרח בשבת. להכין קרח בשבת, בסדר? הדבר הזה הוא מותר לבוסקילה ולבוסקילוביץ', האשכנזים יהיה מותר רק במקום צורך, כמו שראינו ב... המשנה ברורה אמר, זה מעניין, שבמקום צורך מותר לך תחילה. מעניין, במקום צורך אומר המשנה ברורה, תראו את זה בסג במקור 7, היינו דעה, במקום צורך יש לסמוך, היינו דעה, זה אפילו לך תחילה מותר. אם הגעת למקום צורך, זה כבר מותר לך תחילה, יפה מאוד. עכשיו... אנשים שהם ספרדים עד עכשיו היו מבסוטים. חכו לדוגמה הבאה. האם מותר להפשיר קרח לתוך משקה? מה זה אומר? יש לי בקבוק שיש בו משקה נוזלי כפול למחצה. נכון? יש לי בקבוק, משקה, חצי נוזלי, חצי מה? חצי כפול. מה אני רוצה לעשות, רבותיי? מה עושים אינון עם בקבוק חצי כפול, חצי נוזלי? מה עושים? אני רוצה מה לעשות? לשכשך, יפה מאוד. אני רוצה לנענע כדי שמה יקרה לחתיכות קרח שהם, אתם מכירים, לא, כפו פיצוצים. כפו כזה ככה, כפו ברדי כזה, כן? אני רוצה מה לעשות? לשכשך כדי שמה? יפה, שזה יפשיר איפה? בזכות מי? בזכות המשקה, יפשיר לתוך המשקה. האם מותר לעשות את זה בשבת? חבר'ה, זה קורה המון. מקפיאים כדי לתת לו את ה-well done, ואז מה? מוציאים, ואז מה תמיד אומרים? רגע, שכשר, שכשר, יש פה. מי רוצה ברד? מי רוצה ברד? כן, זה ככה. אבל אתה, פתאום זה לא המחירים של הקיר. כן, כן, זה. האם זה מותר או אסור? אם אתה עכשיו משתמש בזה, אז כן. אתה אומר לי, חורי, אם עכשיו משתמש בזה, מותר. ככה אתם אומרים. מישהו חושב שזה אסור? רבותיי. מה אתה עושה בעצם בשרשור? כלום. מה אני עושה בשרשור? או, זה הנקודה, זה בדיוק כל שאלה. אני מרסק או לא מרסק? אני מרסק או לא מרסק? זה השאלה, זה השאלה, אם אתה מרסק או לא. אבל אם נשאית בקבוק ככה, שהקרח נמאס לבד. אבל מה בעצם פה? כן. יכול להיות שהוא נמאס לבד, אבל אני עכשיו במצב שמה? שאני מנענע. אתה מנענע.
אז אני מוליד. אבל אם זה דרך אחילה, אם אתה משתמש בזה, אז אמרנו בסדר, כי דרך אחילה. לא, דרך אחילה זה רק בצ'ופצ'יק של האכילה, לא עכשיו כל ה... זה האכילה. רבותיי, הלכה בצורה פשוטה, לבני ספרד הדבר אסור. כי אמר לנו השולחן ערוך במקור 5, שהשלק והברת אין מרסקים אותם. אז כמו שאסור לרסק אותם כדי שיצא המים, כך אסור לרסק אותם בתוך מים. כי רבותיי, מה זה ריסוק בנענוע של הבקבוק? אם לא, מה? ריסוק בידיים. אז תבואו ותגידו לי, אולי רק אני חושב ככה? ויש לנו את הבין איש חי. רק שנייה, עוד שנייה ינאי, אני נותן לך. במקור 8, אומר הבין איש חי. דן נתינת ידיים בחורף במים שיש שלג וברג. כן, זה, תיזהר שמה, שאתה לוחץ את הידיים, לא מה? לא תרסק. מי הוא מותר לתן חתיכות שלג לתוך כוס יין? טוב, זה נעשה באליו. יכול. ואז הוא אומר, רבותיי, שימו לב, זה ממש מעניין. ויש מתירים לרסקו בידיים תוך כוס של מים או שער משקים, כיוון שמה? כיוון שהברד מה קורה לו? הוא מתערבב בתוך המים, אין לחוש. ואף על גב די רבים וגדולים, מה תהפכו את הדף, המתירים בזה. מכל מקום, כיוון שמרן, מי זה מרן? השולחן ערוך, למה הוא נקרא מרן? 200 רבנים נסמך, אין? 200 רבנים הסכימו לפסיקתו, לכן זה מרן בראשי תיבות. מרן זה על דעתו כדעת מה? כדעת האוסרים לרסק אפילו בתוך כוס מים, אחי נקטין את זה. מעניין, מה הוא אומר לך? תלך כמו שולחן ערוך. וכיוון שלפי השולחן ערוך, ריסוק ברד לתוך משקה הוא אסור? אסור. אבל חבר'ה, מה קורה לבני אשכנז? נהפוך הוא. שמה לבני אשכנז מותר. איך אני רואה את זה? מפורש במשנה ברורה, איפה שלא עשינו קו. תראו, בסוף מקור 5, מה כתוב שם? המשנה ברורה, סימן, שינקה פסק למדלק. מה אומר השולחן ערוך ואינו חושש? מה אומר המשנה ברורה? כיוון שלא עושה מעשה בידיים לא גזרו, ויש מתירים אפילו לרסק בידיים לתוך כוס. והטעם, כיוון שמתערב בתוך הכוס ואינו בעין, אתה לא רואה את הריסוק? מצב כזה לבני אשכנז לא גזרו בכלל. מה שיש לשם לא רואה? רבותיי, זה תוספת. לא, לא משנה לי. אז אני אעשה ככה. זה הנקודה של לשים קרח, סתם ככה, בלי שהוא מתערבב בכלום, זה בעייתי. לבני ספרד. אבל אם אתה שם את הכח והוא מתערבב בתוך המשקה, לבני אשכנז, זה מותר בכל מקרה. כן? אם מתערבב בתוך המשקה, זה מותר. אם אני מדבר על לשים סתם ככה וזה יורד ככה מעצמו, כמו שאתה אומר נכון, לבני אשכנז זה אסור. אבל אם יש לי קצת מים וזה נוזל לתוך המים, זה מותר לבני אשכנז, לבני ספרד יהיה אסור אם אתה מרסק. והסברנו שנענוע של הבקבוק זה בעצם הריסוק. חבר'ה, אפשר להתווכח על זה. מי שיבוא ויגיד לי, תשמע, אתה לוקח בידיים, אתה לא מרסק. זה ריסוק בגרמה, לא יודע מה. כן, אפשר להתווכח על זה, אני לא מבין את הוויכוח. אני חושב שזו אותה פעולה, זה ריסוק מה לי בידיים, מה לי על ידי הבקבוק, זה יד העריכתה שלך. זה ריסוק. בסדר, אז אתה מרסק. אתה מרסק, מה לי להפיל, מה לי לנענע, מה לי זה? כן. שואל שאלה טובה, לא מצאתי. לא ראיתי שהבן אשך אומר לך, אני שולחן ערוך. זה מעניין, תדעו לכם, הרבה פעמים הבן אשך חולק על השולחן ערוך. אבל הוא אומר, יש פוסקים שמתירים. מי הם הפוסקים שמתירים? זה המשנה ברורה על בסיס התוספתא. זה תוספתא, התוספתא היא מתירה, מה לעשות? שברגע שהקרח שמופשר הוא מתערבב בתוך המים, זה מותר, אבל בפשטות לבני ספרד אנחנו לא מקילים את זה. למה? כי אנחנו שולחן ערוך. מה שולחן ערוך אמר? אסור לך לרסק. אז הנה רבותיי, נהפוכו בין בוסקילה לבין בוסקילוביץ'. חשבתם החיים תותים לבני ספרד, אה? בסוף מה? התהפך לכם לתוך המשקה. כן? כן. לשים מים חמים. קודם כל, השאלה אם זה מבשל או לא. השאלה אם בנקודה, איפה שהוא נוגע שם, הוא מגיע ל... זה מתבשל או לא. כן? אם זה מים סטנדרטיים,
לא רותחים, מים סטנדרטיים, לא רואה בעיה. אתה אומר, יש לי בקבוק קרח ואני רוצה מה לעשות? אני רוצה להוריד את הצ'ופצ'יק שם, כי הוא סותם לי את כל ה... אתה הבנת, אינו? בוא נהי, צריך להביא בקבוקים פה לשיעור. כן? אני רוצה לשבור את הקרח. למה אני רוצה לשבור את הקרח? כי הקרח, איפה הוא נמצא? בלמעלה, כן? הוא נמצא בלמעלה, ואני רוצה מה לעשות? אני רוצה לשבור את הקרח. תראתם מה? כן, רוצה לשבור את הקרח. למה? כדי שיתאפשר מה לעשות? למזוק. פה אני חושב, ידידיי העיקריים, לשאלה של מושי, הדבר הזה הוא מותר. למה הדבר הזה הוא מותר? למה מותר לי לשבור את הקרח שסותם את ראש הבקבוק? אבל השולחן ערוך פסק שאסור לשבור קרח או שלג כדי לקבל את המים. למה השולחן ערוך פסק שאסור? או כי אתה מוליד, או גזרה, שמה מה? רמבה, מסחות מה? מסחות, זיתים וענבים, שזה איסור תורה. למה כאן המקרה שונה? מה אתה אומר, אינון? יש לך סברה? חבר'ה, למה פה זה מותר? חבר'ה, כשאני שובר את הקרח... זה כמו שתשים שעון שבת, כאילו, השעון שבת כאילו יכול להדליק ומחבר. אבל אני שובר את הקרח... זה אתה מוליד. חבר'ה, כשאני שובר את הקרח, שאלה, הרי מה אמר לנו, וזה היה דיוק של זנה בהתחלה, כל האיסור בשביל מה? שיעזור במעמד, כל הבעיה שאני רוצה את המים. האם כשאני שובר את הקרח בראש הביר השחורה, אני רוצה את המים שמה? או אני רוצה להגיע לתוך הבקבוק? קודם כל, אני לא מתכוון למי הקרח, זה דבר ראשון. אני רוצה את מה? את שער הבקבוק. אבל תגידו לי, אולי יש קצת שמה שיוצא שמה. איך נתייחס לקצת הזה, רבותיי? איך נתייחס לקצת הזה? זניח, מעט, אפילו מבחינתי אין לי בעיה שזה לא יהיה פה, מה שנקרא בעברית הולך לאיבוד. אתה לא רוצה את המים של הקרח, אתה רוצה את ה... מים של הבקבוק. אם אתה מרסק, אתה לא רוצה את המים כרקח, אלא את המים של הבקבוק, הדבר הזה הוא מותר. אתם הבנתם את זה? הנה, אני אתן לכם את זה מפורש. במשנה ברורה שאת מי הוא מביא? הוא מביא את הבית יוסף. זאת אומרת, זה בין לבוסקילה, בין לבוסקילוביץ'. סוף סוף יש אחדות ישראל. תראו במקור 10, רבותיי, מה אומר? הרי מה אמר לנו השולחן ערוך? זוכרים מה הוא אמר? אין מרסקים, דיינו לשבר לחתיכות קטנות. אומר המשנה ברורה במקור 10, אבל לשבור חתיכה ממנו, שרי. כל הבעיה שלי זה מרסק חתיכות קטנות, כי אתה רוצה את המים של החתיכות הקטנות. אבל אם אני מרסק חתיכה, איזה חתיכה? במקרה של השאלה, של הצ'ופצ'יק, של לשבור את הקרח. למה? למה זה שרי? למה זה מותר? גם יזובו ממם, הוא אומר, על ידי זה לא מתכוון לזה, וגם עוד הולך לאיבוד. זה אותם, אולי מצטרף שזה בכלל, אני לא רוצה את זה וכו'. לכן, ידידי היקרים, הדבר הזה לשאלתך, מושי, הדבר הזה הוא מותר. בואו נסכם, רבותיי, בינתיים, לפני שאנחנו מתקדמים, את שלושת המקרים. בואו נראה אם אנחנו זוכרים. מה אמרנו? זוכרים מה היה המקרה הראשון? איגלו. מה אמרנו? האם מותר איגלו או אסור איגלו? מותר לרסק את האיגלו או לא? מה אמרנו? לכל אורכו אסור? יהיה מותר רק מה? צורך אכילה, רק את הצ'ופצ'יק שאתה... אוכל אותו. יכול להיות שיש פה אולי איזה קולה לילדים קטנים וכולי. יכול להיות שיש איזה קולה לילדים קטנים, אבל טוב, זה כבר שאלה אחרת, אני מתלבט על זה עדיין. בסדר? יש לו גינג'ה. כן. כן, אז זה מצד מחתך. מצד בונה, כן, שאתה עושה, זה חדש. לכן שם אתה לא חותך באמצע, אתה חותך או למעלה או למטה. ואז יש ילד שנפגע, כי הוא מקבל את הפחות. אז מה עושים? להוא שיש לו את השנורקל, אתה נותן לו פחות, והוא שמחזיק את ההוא הפחות טוב, אתה נותן לו יותר, ואז יש איזון. שם ירחם. יש שלום בית. כן, שלום בית. השאלה אם זה שלום בית לילדים או להורים? זו השאלה. כן? אז טוב, זה הדבר הזה, ידידי היקרים,
הדבר הזה, זה בגלל, לא קשור לריסוק בשבת. למה? כי כמו שאמרנו, מעט שהולך לאיבוד, אני בא לקחת עכשיו קרח ומה לעשות? לרסק אותו עם מעט או אם אני רוצה את מה? אתה בפנוחו, שזה מוביל לה, האם מותר להפשיר קרח שיוצא מהמקרר, או לעשות קרח בשבת? מותר או אסור? יפה, לבני ספרד זה מותר, לאשכנזים יהיה מותר? צורך גדול, אומר המשנה ברורה, אם זה צורך גדול, האם מותר להפשיר קרח לתוך משקה? מה למדנו? יפה מאוד. ולשאלה של מוסי, לשבור את הקרח שבראש הבקבוק, מותר או אסור? מותר למי? יפה, זה מותר לכולם, למה? משנה ברורה בית יוסף, נפלא. רבותיי, מה אתם אומרים על מקרר שמייצר קרח? שמשמור, לא טוב. מותר להשתמש בו בשבת? חבר'ה, לייצר, בוא נתחיל, לייצר קוביות קרח בשבת, מותר או אסור? ספרדים מותר. ספרדים מותר, בני אשכנז, יהיה מותר רק בצורך גדול, כן? יפה, אבל מה הבעיה במקררים בהרבה מקומות? שפתאום הולכים להקפיד, אין מקרר. הרבה מקומות יש פה פעולה חשמלית, שברגע שאתה מוציא את הקרח, הוא מתחיל מה לעשות? לייצר קרח, זה מפעיל מעגל חשמלי, שהוא מתחיל, אז פה צריך לדאוג את זה מצד מה? מצד חשמל. אגב, אם יש לך במקרה גוי, הוא יכול לעשות את זה לך תחילה. להציל לך את הקרח. למה? למה אם יש לך גוי? עכשיו הנה, אתה מבין למה יש גוי? או בשביל מחירת חמץ, או בשביל היתר מחירה, או בשביל לבנות בתים, או בשביל להוציא לנו את הקרח. תהיה משביל זה יש לנו גוי? לשבור את הקרח? יפה. כן? למה זה מותר? כי זה פסיק רשע. למה זה פסיק רשע דגוי? פסיק רשע דגוי מותר לך תחילה. זה רמה מפורש. פסיק רשע, הכוונה היא, אתה עושה מלאכה מותרת, אתה מוציא קרח, וביי דווי נעשה פה מלאכה אסורה. מכירים את זה שאתה פותח מקרר ונדלק האור. אני עושה פעולה מותרת שאני פותח מקרר. ביי דווי, מה קורה? נדלק האור. זה נקרא פסיק רשע. אז ההלכה היא פסיק רשע דגוי, מותר לך תחילה. או רק אם זה גוי, לא להפוך יהודי לגוי, כן? בסדר, פסיק רשע, דגוי, בסדר? אז לדגוי הדבר הזה יהיה מותר, בסדר? יש לך איזה פיליפיני, יש לך איזה משהו כזה, זה יהיה מותר גם אם יש פה סגירת מעגל חשמלי, כי סוף כל סוף אתה עושה פה פעולה, הגוי עושה פה פעולה שהיא מותרת, ועל הדרך נעשית פה פעולה שהיא אסורה. עכשיו אני התלבטתי מאוד לגבי השאלה הבאה. יש לנו עוד שתי שאלות ואנחנו פיניטו, כן? שתיים, שלוש, ככה. בקטנה. האם מותר בשבת לשפוך מעט מים על קרחונים? יש לך ככה קרחונים וזה. למה אתה רוצה לשפוך מים? הרבה פעמים זה נתקע לך ואז אתה מתחיל... כן, מכירים, מתחילים מכות שם, כן? מתחילים פייטים. הוא לא יוצא. זה, מהקום מתחיל פייטים. אז מה עושים, רבותיי? או מפשיר, האם מותר להפשיר את הקצה ככה? כן. יש לי מגש, מגש קרחונים, והוא לא יוצא מהמגש. לפעמים הוא לא יוצא מהמגש. למה הוא לא יוצא מהמגש? כי הוא נדבע, כי הוא זה. אז אתה שם מים, מים רגילים או טיפה רחמים ככה. למה אתה שם? כדי שיפשיר את זה. מותר או אסור? לפי מה שלמדנו, מה אתם אומרים? רגע, בשולחן האורך פסקתי אסור לרסק קרח בשבת. אתה אומר, זאת המשנה ברורה שלמדנו. למה, למה, למה יהיה מותר? למה זה יהיה מותר, רבותיי? יפה, הנפשר, זה מועט, זה הולך לאיבוד. אתה בכלל לא מתכוון להפשיר, אתה מתכוון מה? להוציא את הקרח, לכן רבותיי, מותר לכולם. יפה מאוד. הנה, הופכים להיות פה פוסקים. מותר, רבותיי, לכולי אלמה, מה לעשות? לתת מעט מים על קרח כדי שמה, שאני אוכל להוציא אותו מהמגש. כי אני לא רוצה, נפשר מועט, לא מתכוון. יש פה מספיק טעמים כדי להתיר. השאלה הגדולה, רבותיי, האם מותר להפוך ארטיק לברד? וואו, כל שבת שאני קונה את זה, אני רואה את הילדים. אוקיי.
וואי, האם להתקיף את הילדים או לא להתקיף? זו השאלה הגדולה. על ידי הרב. חבר'ה, לאור מה שלמדנו, מה אתם אומרים? אסור. אסור, אתה אומר. פיניטו. לאשכנזים או לספרדים? אתה אומר זה כמו שלוקי. יפה, יפה. בוא נה, יוצאים פה פוסקים. יפה, רבותיי. ריסוק הארטיק, אני מסכים לגמרי מה שאומר, וריסוק הארטיק בוודאי יהפך חלק ממנו למה? נוזל. לנוזל. אז אמרנו שביא שולחן ארוך, זה יהיה אסור בגלל או מוליד, או לרימה זה נולד, כן, זה טעמים וכו'. או שולחן ארוך אמרנו שיטת הרמב"ם, מה הוא אומר? גזרה שמה מה? שמה ישחות פירות שעומדים למשקים וכו'. עכשיו בוא נגיד, אם אני מרסק את הארטיק, ואין לי עניין בנוזל, מותר או אסור? אני רוצה שזה יהיה ברמת הברד והקרח, לא ברמה של נוזל. אני מוריד את זה לרמה, אתה אומר אי אפשר לקבוע בזה מסמך, אתה אומר בסוף כן יצא ברד. כן, אתה שואל את הילד, הוא אומר לך אני רוצה ברד, אני רוצה קרח, אני לא רוצה את הנוזלי, את הנוזל אפילו אני אזרוק אחר כך. אתה אומר זה אסור. יפה. כיוון שברור שזה יקרה, אז איך זה נקרא רבותיי הדבר הזה? זה פסיק רישה שיהיה נוזל, אבל זה לא ניחלה. מה זה לא ניחלה? יכול להיות שאתה לא רוצה את זה. פסיק רישה שזה לא ניחלה, מה הדין במצב כזה? תראו במקור 11. יש מי שאומר שהאוכל תותים או שער פירות הצבועים צריך להיזהר שלא ייגע בידיו הצבועות בבגד או מפה משום צובע. זה דין צביעה באוכלים. אבל אם צובע פתאום במשקה הפירות לידנבן שאין צביעה באוכלים. אז אוכלים ומשקים. אומר המשנה ברורה, למה צריך להיזהר כשאתה אוכל תותים לא לצבוע את המגבת? תודה. אומר המשנה ברורה, היינו לפוסקים דליל בסעיף י"ח שפסיק רשת דלא ניחלה אסור. למרות שאתה מקלקל זה אסור, שמעתם? פסיק רשת דלא ניחלה, הדבר הזה צריך להיזהר לעשות את הדבר הזה. יש בזה מחלוקת גדולה. כי משמע מהרב עובדיה, הוא מביא מקומות אחרים בשולחן ערוך, לא בסימן שינקף, הוא מביא מקומות אחרים שהדבר הזה הוא מותר. אז יכול להיות, אני מסתפק, אבל יכול להיות שלשיטת הרב עובדיה זה יהיה באמת מותר. כי הרב עובדיה סובר שפסיק רשע דלא ניחלה, איסור דרבנן, זה יהיה מותר. רוב הפוסקים הבינו בשולחן ערוך שפסיק רשע דלא ניחלה אסור, כמו שמבין פה המשנה ברורה, כמו שהבין המנוחת אהבה, הרב משה לוי. רגע, אבל אני ממהך עם המקל. מותר או אסור? זה שינוי? המקל זה שינוי או לא? זה לא שינוי, אתה... זה לא שינוי, זה יד האריך. אבל מה כן חשבתי שיהיה מותר? אם זה גוש קרח שהוא ממש כפוא ככה. ואז אני שובר אותו כדי שיהיה מה? כדי שיהיה ברד. אם זה לא ודאי לך שזה יהפך להיות נוזלי, זה כבר יהיה מותר, זה כבר לא פסיק רשע. זה כבר אינו מתכוון. לא מתכוון מותר. פסיק רשע זה אומר ודאי יהיה לי מה? נוזלי. אבל אם אתה מרסק עכשיו, ולא ודאי לך שיהיה נוזלי, אז זה מותר, אינו מתכוון מותר, מותר בשבת. זה מחלוקת רבי יהודה ורבי שמעון בר יוחאי, הלכה היא ש... אינו מתכוון מותר. אם אתה אומר עכשיו, אם אתה אומר עכשיו, אני לא יודע... אני אשפיק את מישהי בערב שבת, אני אומר לך מקרר, ואז אני לא זוכר אם מישהו חיבה או... כאילו, אתה יודע, אז זה גם פסיק רשע, אבל לא יודע. מה זה לא יודע? אם זה ודאי, דלה, כסור. לא, אבל לא יודע. אף אחד לא זוכר. מה זה? אז תבדוק, אז תשאל. אף אחד לא יודע. אז כמו שאתה אומר לי, אז אומר שאתה, אפשר לראות את זה, אם אחד לא יודע, או שאתה לא יודע, או כן, אבל שם זה אולי דיון אחר, דיון לא על אינו מתכוון, זה ספק פסיק רשע. או, זה עוד דיון, יש על זה תז, שזה עוד דיונים גדולים. ספק פסיק רשע זה גם מחלוקת באחרונים. יש על זה תז בהלכות צדה. האם ספק פסיק רשע מותר או אסור? כן, אבל פה זה ספק ודאי. כאן אנחנו מדברים, אני אומר, תשמע, זה קרח קפוא,
אתה הופך אותו לברד, לא יהיה לך, אתה, רוב הסיכויים שלא יהיה, לא כי אני בספק מה המציאות, אלא אני, אין לי ודאות שהולך להיות מה? איך יש מקרה כזה? כי ברגע שאתה מוצא אותו מהמקביל, הוא ישר מפריד. לא, אם זה הכמויות הסניחות, אנחנו מדברים שיצא כמות של שתייה, או כמות אפילו קטנה, אבל כמות. אם אני מדבר, חבר'ה, אני עשיתי על זה טסטי. גוש קרח כפור, להפוך אותו לברד, הוא לא ודאי שיהיה זה. אגב, בניגוד לארטיק, או בניגוד לאיגלו, שוודאי יהיה לך שמה מה? נוזלים. זה אחר לגמרי. כן? יש קרח כפור שאתה לא יכול לדבר. נכון, זה תלוי מה המציאות. בסדר, חבר'ה? טוב. רבותיי. לא יודע. עכשיו, טוב, אז בואו, לפני שאנחנו מסכמים, אנחנו נעשה שוט. אני שואל, אתם עונים. האם מותר בשבת למלא מים במגש מיועד לקרח? יפה מאוד. אפשרת קרח לתוך משקה? ספרדים אסור. יתהפך. ומה אנחנו אומרים? גם טוב, המשנה ברורה כתב טוב לך מלכתחילה, זה משהו אחר. טוב. או, לייצר קוביות קרח, מותר או אסור? לא. לייצר קוביות קרח לבני ספרד, מותר. בני ספרד מותר. לבני אשכנז אסור, כי אתה נולד פה. מה ספרדים עשו קוביות קרח שהם מכינים שבת ומחו להם אחרי זה? מה זה? מה ספרדים? לבני ספרד מותר, אמרנו. להכניס לתוך המשקה אסור. לתוך המשקה עשו, נכון. אני אומר, מה אם יעשו קוביות קרח? תוציא את המשקה. מה זה? אז רגע, תוציא את המשקה. מה זה? נשים קרח בתוך כוס, ומעל נשים משקה. כן, בדיוק. לזה זה מותר, כן. אבל אם אתה סתם, אם אתה שם קרח סתם ככה, נוזלי. זה הבעיה. כי הוא מופשר לעצמו. כן? אני צריך מה? אני צריך שהוא יופשר לתוך קולה. כן, אני צריך שיופשר לתוך קולה. אם אתה שם ומיד אתה שם את המשקה, אז לכאורה אין בעיה. אבל אם אתה שם, מניח, עוזב. לא, אבל יש לי משקה, אבל אני שמח לי. מה זה? יש לי כוס קולה. כן? יפה. כן, אבל בסופו של דבר אנחנו אומרים, אני לא עושה פה מעשה. אני רק סרקתי. לא עשיתי מעשה, לא ריסקתי. כן, עושים ככה זה מותר. אני מדבר על ריסוק. חבר'ה, אפשרת קרח לתוך מזה, אמרנו שהבן אדם מה עושה? הוא מנענע, מרסק. אם אתה סתם מניח, זה לא נקרא מעשה שהוא אסור. זה כאילו זב מאליו. הבעיה היא, חבר'ה, האם נשים קרח סתם ככה, בלי מים, קרח סתם ככה, מותר או אסור? ספרדים אסור. מה אנחנו אומרים? נכון, זה נולד לאשכנזי. אז מה יעשה אשכנזי? מיד תשים אותו לתוך מה? שים לתוך כוס. בסדר? יפה. מצויה. אין בעיה שנמס מעשו. המשנה אמרה נמס מאליו, אין בעיה. בסדר? יפה. רק לבני אשכנז, אם זה נשאר עכשיו, לא כמד עצמו, לבני אשכנז זה יכול להיות בעייתי. רציני. בדיוק. עכשיו, רבותיי, האם מותר לשבור את ראש הקרח בראש הבקבוק? למה? למה לכולם זה מותר? יפה מאוד. האם מותר לשפוך מים על קרחוני? למה? יפה. האם מותר לרסק ארטיק לברד? למה לא? יפה. פסיק רישא דה. לא, ניחא, אולי לרב עובדיה זה יהיה מותר, אני מתלבט על זה. ואם זה גוש קרח, אמרנו, אולי יש מקום להתיר. עכשיו נסיים במקרה האחרון, שהוא לאו דווקא עם ברד, אבל זה לכאורה לפי היסודות שאמרנו, אפשר להכריע. קוביות קרח שמכניסים אותם לכוס תה. למה? קוביות סוכר, סליחה, לא קרח. קוביות סוכר שמכניסים אותם לתוך כוס תה. אני עדיין בקרח. כן? מכניסים אותה. עכשיו, מה אני עושה? אם אני מפשיר מעצמו, עוד בסדר. אמרנו, נורא עושה מעצמו, אפשר לזה, בסדר. הבעיה שמה אנשים עושים לקוביות קרח, לקוביות סוכר? מערבבים. אתה מפורר וממיס את הסוכר. האם אתה מרסק את הסוכר או לא? אז מה
מה זה? חבר'ה, אתם מכירים קוביות סוכר? לא מכירים קוביות סוכר? קוביות סוכר, אתם לא מכירים? קוביות סוכר, הרבה עושים את זה. זה כאילו ביוקרתי. בדיוק, זה ביוקרתי, וזה. קוביות סוכר, חבר'ה, יהיה מותר או יהיה אסור? חבר'ה, ניסיתי להפיל, ניסיתי להפיל אתכם ולא הצלחתי. חבר'ה, אין פה גזרה של יוצא למשקה, איזה משקה יש מסוכר? אין בזה שום דבר. כל העניין זה מה לעשות. אז מישהו אמר לי, אתה מרסק את הסוכר. אמרתי לו, אני לא מרסק את הסוכר. אתה מפורר את הסוכר. וגם הסוכר לא הופך להיות משקה. יש פה איסור מוליד? זה לא מוליד. הסוכר הוא לא נהפך להיות משקה. להוליד זה לשנות מצב צפירה. הוא לא, הוא מתפורר. בתוך אחרי זה אפילו יש אותו, רואים טיפה. הוא נמס, הוא מתפורר. לכן רבותיי, אין שום בעיה מה לעשות, רבותיי. אין שום בעיה, ניסיתי להפיל אתכם, לא הצלחתי. בסדר? קוביות סוכר. אתם רואים שיש פה עוד כמה פרטים, עוד כמה ניואנסים. יש מצבים שאולי יהיה אפשר מותר להקל לקטנים. בכל המצבים שאמרנו מחלוקת הפוסקים, הלכה למעשה פוסק, זה כתוב בכמה פעמים בחלק ג' במשנה ברורה, שמחלוקת הפוסקים לקטן מותר לכתחילה. אז תזכרו את זה רבותיי, לילדים קטנים, אם זה מותר, בן בוסקילה, בן בוסקילמיץ, גם אם הבן אדם הקטן הוא הפוך מהמתירים, אף על פי כן זה יהיה מותר לו לכתחילה. חזק וברוך. חזק וברוך, חבר'ה. למדנו.